שיר מכתם המופיע בתחילת הספר עץ חיים עם פנים מאירות ומסבירות. שיר יסודתו בהררי קודש. אור אצילות נעלה וברא, מנצח עלי הוד הבריאה. ניזון מזיו יקרו העשוי איתן, כרמו אלי נוטרים נתן. מושיבני ומקימני בהודו, ככל העומדים על סודו, כן שמעתיו וראיתיו מתפאר, תאום וראה כי עתידותי אמהר. האח, מי נותן לי חבר, יודעי פשר כל דבר, הם עדיו ואשריהם, מכל מה ששאלו עיניהם. הנעלם ונשגב מכל תעלומה, ראו ראיתי מקווה כל חוכמה, אנא מלמד לאנוש בינה, החוכמה והמדע לך נתונה. אשמותי רבות ויתר מהן אלבוני, הימחלו לעווני, ינחמוני עלי יגוני, ומוצא התבונה מצא אמונה, ששמחה הוא בעמלו ומחמוהו עונה. אשר בידו כל עתידותי, ריחמני ויריצוני כדי גאולתי, ודודי זוכר אשר בלבבות, ובינו לביני דברי אהבות. יחשוב לפי שנותי ורוחי לא חובל לה, יחדש כנשר נעורי והחוכמה נגולה. וחסדיו עצמו מבית ומחוץ ומסביבותי, וענני חשקי איתות חביון זדונותי. השמיים לא יכלכלוהו ובקובתי אבה, חמדתו נתקעה בליבי כמו לבה. חיי אמת טעמתי מהעולם ולפנים בנוי, גבורותיו מיללתי וצפונות תמלא בטני. בחסדים וגבורות מתפאר ועל יסוד היצירה שומר, וכמו עטרה עליו חופף, משברים יתחתה מסרח העודף. הוא יראני נפלאות מתורתו, ותחזנה עיניי מכל הוד מלכותו. הנני וכל טובי נעמוד היחד, אכן בחנני, בחר לך אחד. ממוצאי כן אנשי חמודות שבסודו יגעו ומצאו תוצאות, שכל יכולתו מילא כפיהם וכל העולה על לבביהם. ובאשר חוכמה שם הוא, ובטרם בינותי מצאתי וחקרתיהו, לך תהילה חנוני ואמור מילה, שאתה הוא הפועל לכל פעולה. נשיתי בן אדם ומלאך יחדיו, לכן בינותי שאין עוד בלעדיו, ובאצבעו יראה לאלוקים אשר איבה, תחת אבון אהבה ותחת אלבון גאווה. ממנו כל ששוני וכל יגוני, ומאז חולת אהבה אני. לאור חשקי יצפה אצל פינה, גואלי חי, טיפי מותקי ימנע. החביאני ולא אדע איך ובמה, עופרי מחלב ידושן ואלומתי כמה, ותהי נפילותי איתותי להשגת חמודותי, תמיד אשכילם, הכי היו תאוות גבעותי. ומכל צדדיו ועבריו שעשועים וחיבה, מאליה מתלקחת ועולה לא תכבה, ובו לא עמלתי והכל לתבניתו נבנה, וכצל נמשכתי החדרה והממלכה נכונה. יסתיו בעוני ח' מרחשוון תרפ"ט לפרט קטן, פה עיר הקודש ירושלים, תיבנה ותיכונן במהרה בימינו אמן. יהודה הלוי אשלג.